שלום לכם. האם גם אתם חשים עייפות ותשישות ומחפשים את הרכיב הסודי שיעלה את רמת האנרגיה בגופכם? אז איזה רכיב תזונתי הינו הקריטי ביותר לתפקודו האנרגטי והבריא של הגוף? ומנגד, איזה רכיב תזונתי גורם לדעיכתו האנרגטית של הגוף? בסרטון זה אמחיש בפניכם בהדגמה פשוטה את התשובות לשאלות הנ"ל. ובכן, מהם הרכיבים התזונתיים החשובים להישרדותו ותפקודו הבריא של הגוף? גופנו יכול לשרוד עד 40 יום ללא מזון. גופנו גם יכול לשרוד עד 4 ימים ללא מים. גופנו גם יכול לשרוד עד 4 דקות ללא חמצן. אך ללא מלח גופנו אינו יכול לשרוד אפילו שנייה אחת. לפיכך, הרכיב התזונתי החשוב ביותר להישרדותו ותפקודו הבריא של הגוף הינו מלח. והמינרלים החשובים ביותר המהווים את המלחים בגופנו הינם נטרן, אשלגן, סידן ומגנזיום. מינרלים, או בביטויים הלועזי אלקטרוליטים, למעשה מהווים את הבסיס לתפקודו החשמלי האנרגטי של הגוף. אז הבה נראה כיצד זה מתרחש בעזרת ניסוי פשוט. נמצא איתי כאן מכשיר הבודק מוליכות חשמלית, ובעזרת המכשיר נבדוק כיצד מלח למעשה מאפשר את המוליכות החשמלית אנרגטית בגופנו. לתוך כוס זה ניצוק מעט מים. למעשה מים מהווים 70% מנפח גופנו, וכל פעולה כימית בגופנו מתרחשת בסביבה מימית. ולתוך הכוס נכניס את המכשיר, וכפי שאתם רואים, הנורה אינה דולקת. וכעת נפזר מעט גרגירי מלח ונראה מה קורה לנורה. וכפי שאתם רואים, הנורה דולקת. בדיוק כך, מלח מהווה את הבסיס האנרגטי בגופנו. ללא מלח אין חיים. מלח מהווה את הבסיס לפעילות האנרגטית של התא, משאבת הנטרן אשלגן. הנטרן מהווה את הבסיס לתשדורת החשמלית במערכת העצבים. סידן מהווה את הבסיס לכיווץ השריר. מלח מהווה את הבסיס לפעילות ההורמונלית של הגוף. נטרן מהווה את הבסיס למערכת הבאפרים, סודיום ביקרבונט, החשובה לניטרול החומצות המטבוליות. וכעת, הבה נוסיף את הרכיב סוכר, שרובנו חושבים שנותן לנו אנרגיה, ונראה מה זה עושה למערכת האנרגטית בגופנו. בדיוק ככה, כפי שאתם רואים, הנורה כבד. למעשה, סוכר משתק את המערכת האנרגטית בגופנו. אז למה התחושה כאילו סוכר נותן לנו אנרגיה? זו למעשה הטעיה. כי ברגע שאנחנו פוגעים ביכולת הגוף לייצר אנרגיה, הגוף יעשה את הנדרש כדי להעלות בחזרה את מפלס האנרגיה בגוף. וככה אנחנו מרגישים כאילו אנרגטיים. אז כעת, הבה נבדוק מה משקה אנרגטי עושה למעשה לרמת האנרגיה בגוף. שוב, ניצוג את המשקה אל תוך הכוס, ובדיוק ככה, כפי שאתם רואים, הנורה כבד. ברמה הקלינית, אנו מודעים לנזק ולהרס המערכתי של רמת סוכרים גבוהה בדם בקרב חולים סכרתיים, ואין שום סיבה שנזקים כאלו לא יתרחשו גם בקרב ספורטאים הצורכים סוכרים ברמה גבוהה. אז מדוע יצא שם רע למלח, לנטרן? הבעיה שלא מעט מהמזונות שאנחנו צורכים הם מזונות מעובדים, מתועסים, המטובלים במלחים שלא רק שאינם בריאים לגופנו, אלא אף מזיקים ביותר, ובכך יוצרים שם רע למלח. גופנו זקוק
לכ-4 גרם של מלח ביום. את מרבית המלחים אנחנו צורכים מהמזון שאנחנו אוכלים, ירקות, פירות, גרעינים וכדומה. למעשה, אין אף מזון שאנחנו צורכים שאין בו מלח. בצריכת מלחים כתוסף, יש לוודא שאנו שותים את כמות המים הנדרשת. ליטר מים לכל 20 קילוגרם משקל גוף. כל עוד אנחנו שותים את כמות המים הנדרשת, גופנו ישתן את המלחים הלא נחוצים. המלחים הבריאים לצריכה הם מלח הימלאיה, מלח סלעים, מלח אורגני, אטלנטי או מלח ירקות שורש. ברגע שתצרכו את כמות המלחים הנדרשת, תרגישו כמו סוללה שהטעינו אותה מחדש.